ראש הממשלה, איך הייתה הפגישה? פגישה טובה, דנו בנושא איראן, בנושא כמובן אוקראינה, בנושא לבנון, בנושאים רבים אפריקה שיתוף פעולה. התקשורת הוא כמובן לא בא לידי ביטוי, אבל זו הייתה האמת. חוץ מאצלנו. לא, הביטוי של... אצלכם אולי בערוץ 14, זה אני לא מתפלא. אבל זו הייתה שיחה מן הטובות שהיו לי. עם עמנואל מקרון, וסיכמנו על שיתופי פעולה בתחומים רבים. כאן פגשתי גם 60 אנשי ונשות עסקים מצרפת. אני חייב להגיד לך שכולם אמרו שהם רוצים דבר אחד, איך להגדיל את ההשקעות שלהם בישראל. איש מהם לא דיבר על השאלות הרפורמה, להפך, אף אחד לא... הם רק אמרו, אנחנו רוצים להגדיל את ההשקעות בישראל, תעזור לנו להשקיע עוד, אנחנו רוצים להשקיע עוד. ועכשיו נפגשתי עם כמה עשרות ממנהיגי יהודי צרפת, וגם הם אמרו, אנחנו רוצים להמשיך להיאבק למען מדינת ישראל, להיאבק נגד האנטישמיות, וחיזקו אותנו מאוד מאוד. אני בטוח שאת זה נשמע אצלך, אבל לא אצל אף אחד אחר. אז אתה יוצא אופטימי עם הביקור הזה. תודה רבה.